אז יש לנו כאן סטייק, ריבה על העצם, טומוק מקוצב, איך שקוראים לו בשוק. אם כבר הדלקנו את המאשנה, נכניס גם אותו, תראו שזה יצא לכם הסטייק הכי טוב בעולם, שילוב של מאשנה ובנוסף סיום בגריל. נקצב אותו, נוריד לו את השומן. תראו איזה שיוש סימטרי בכל האזור. ועכשיו נטבלן אותו, מלח פלפל בלבד. במעשנה הנוכחית שיש לנו כאן חור מושלם שאנחנו נוכל להכניס את המטמפרטורה בלי להכניס חוטים מסביב. נכניס את מד טמפרטורה מהקצה שלו. מד טמפרטורה שלנו מתממשק גם לאפליקציה חיצונית, לאפליקציה של הטלפון שלכם, כך שאתם יכולים לדעת בכל מקום, בכל זמן, מה המידה שאנחנו רוצים. אנחנו אישית, עם הנתח המושלם הזה, נגיע ל-50 מעלות, ואז נעביר אותו לגריל, שינוח בינתיים. לא אכלנו, הפכנו לרעבים, בוא נוצא את הטומוק מקוצב. הנתח הגיע למידה שאני רוצה. וקדימה לגריל. לאחר שהשארנו את הסטייק שלנו, סטייק הטומוק המקוצב, ועכשיו לסיום על הגריל. ניתן לו 2-3 דקות מכל צד והנתח שלנו יהיה מושלם. יש לנו כאן סיזל זון. עכשיו לפרוס את הנתח שלנו. ואין כמו לסיים אותו בגשם של מלח. ועכשיו, העמלה שלי, זה החלק שאני הכי אוהב. חלק שמחובר. גייצ'ן.